יש אנשים שהמשיח יבוא להם כמו עקרב, ויש כאלה שיבוא להם כמו מציאה. יש אחד, איך מוצאים עקרב? איי! קיבלת הקיצה? ויש אחד שזה יהיה כמו מציאה. וואי! יש איי ויש וואי. השאלה עם מי אתה משתייך, אח שלי. אם אתה תתפוס ותחזיק בקרנות המזבח, ותילחם על כל מצווה, ותילחם נגד כל עבירה, ותילחם על השבת שלך, ותילחם על השמירת הטהרה של המוח שלך, המחשבה שלך, הדיבור שלך, ההילוך שלך, שמור על העיניים שלך, על הפה שלך, לא לדבר לשון הרע, שמור על הכבוד של החבר שלך, תשמור על השבת, תשמור על טהרת משפחה, תשמור על המצוות שהקדוש ברוך הוא קבע בין אדם למקום ובין אדם לחברו. הן צדק ויפת צדק יהיה לך, אל תגנוב, במידה, במשקל ובמסורה, תהיה ישר. אל תגנוב. תהיה ישר. אל תהיה ישר כמו סרגל עקום. תהיה ישר, ישר. אל תהיה ישר כמו אלה. קוראים לעצמם אנשים נאורים שמנוערים מכל טוב. ישרים.